הוא נחשב לאחד ממעצבי המלונות המובילים בישראל, ביניהם מלון אלמינה החדש והמדהים ביפו שעוד נדבר עליו היום, אינדיגו רמת גן, רשת מלונות קרון פלאז'ה, מלון נמבל בירושלים ואפילו כמה הוסטלים עממים. ברזומה שלו התמחות אצל לא אחר מאשר תום דיקסון, מעצב העל בלונדון, והוא מעולם לא למד עיצוב. הוא טוען שזו מתנה. מיכאל אזולאי. אהלן, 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 שלום לכולם. אני רוצה שנייה רק להזכיר לפני שאנחנו ממשיכים, שחמת, חברת הברזים הישראלית, לקחו את היוזמה הזו לקדם אותנו בתחום הייצוא ולתמוך בנו ולהביא עוד מקורות השראה וידע ושיתוף בין הקולגות כדי שיצא לנו משהו טוב מהתקופה הזו. בוא נדבר שנייה על תחילת הדרך שלך. איך הכל התחיל, איך ידעת שתשע, מה היה הניצוץ הזה בלב שאמר לך אני הולך לתחום של הייצוא? הייתי בצבא, בצנחנים, בנחל מוצח, שברתי את הרגל, הפכו אותי למש"ק חינוך. אני למש"ק חינוך הייתי צריך לעשות פוסטרים ותפאורות, פתאום גיליתי את העבודה עם הידיים והתאהבתי בדבר הזה. הרגשתי שהיה לי בגרות ולא היה לי תחת ללמוד אף פעם, אז קיבלו אותי בבית ספר לתיאטרון חזותי, שזה קשור לעיצוב תפאורות. היה שם קבוצת אומנים, קבוצת זיק, שאימצו אותי אליהם. קבוצת אומנים שבנו פסלים ענקיים והסתובבנו בכל העולם, ואז באחד הנסיעות של אחד המופעים באמת הגענו ללונדון, ואז תום דיקסון עקבתי אחריו וגם רון ארד, ורון ארד לא היה לו... הרמת לו טלפון? הרמתי טלפון, לא היה ניידים, טלפון ציבורי, תום דיקסון, הוא אמר לי בוא לרעיון עבודה. הגעתי לרעיון עבודה ואז הוא שאל אותי איפה התיקרודות שלך, אמרתי לו אין לי. הוא אומר לי, אוקיי, התקבלת. כי בדיעבד הוא גם התחיל באותה צורה, אז כנראה היה שם איזה משהו שהיה חיבור. עבדתי כמה חודשים, היה מאוד קשה להישאר בלונדון, אבל שם הבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. אי אפשר שלא לשים לב, אבל שבאירופה העבודות שלך יש מוטיבים אוריינטליים. במקום שאנחנו נמצאים, במזרח התיכון, סביבנו מדינות ערביות, יש פה איזה השפעות, יש פה... אז אני חושב שגם מוצאי המרוקאי, וכל פעם שאני נוסע למרוקו אני מתפרק מחדש. בוא. אבל יש שם משהו שאתה מרגיש בבית. מיכאל, אתה עושה בתים, אבל המיין אישו שלך זה מלונות. הנה, אפרופו דיברנו על חמת, והיום בוא. הייתי בפיקוח בשטח, ומה שאנחנו רואים פה זה את ה... חיילי רחצה חדשים של שלב ב' של פרויקט נמבל. כל הכלים הסניטריים. ומה שאנחנו רואים פה זה באמת תעשייה ישראלית חמה, נורא כיף לי. מה נראה לך ההבדל המהותי בין לתכנן מלון לבין לתכנן בית? קודם כל, אתה צריך לדאוג שבחדר יהיה לך את כל הדברים שאתה צריך. גם אם תחליט להיות, להישאר בחדר 10 שעות, אם אתה יודע, יש לך את כל מה שאתה צריך בחדר, לידך. זה באמת להכניס את הכל למקום אחד. ואני חושב שאחד הדברים הכי חשובים זה בעיקר שיהיה לך נעים, שיהיה לך נעים בחדר. מלון נמבל עשית, נכון? כן, כן, זה מלון נמבל, הנה רואים פה את הנוף היפה ש, שמשתקף מהחדר. זה הכל באמת היה החיבור של, של הבחוץ, הפנים, שבן אדם נכנס, יש לו את ה... יש כבוד ל... לנוף מבחור. אני חושב שההבדל בין לתכנן בית לבית מלון שאתה צריך לקלוע לכלל קהל הרבה יותר גדול. מה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים? פרויקט של מלון אלמינה ביפו. זה פרויקט בזק, הגיע לקליינט, אמר לי יש לי 10 חדרים, אמרתי לו תקשיב, זה לא כדאי לך ולא כלכלי. עזוב, בואו נתקדם. נפרגן. הקליינט ישב, התיישב, התאהבתי בו, אמרתי יאללה בוא נלך דרך, ובאמת זה פרויקט שנעשה בשבעה חודשים עם תכנון וממש ברמה של אפילו תכנון ראשוני ולהבין אחרי זה שהקונסטרוקציה לא עובדת, ואיזשהו הבזק כיפי כזה לעשייה, ממש, היה לי כיף לעשות את זה. וואלה, הפרויקט, הנה, אפילו זכה בשני פרסים. הכחול בא מהים או שזה משהו שהיה בא לך עליו? האמת שכן, כן, על מין הנמל, כל הנוף, וגם פה אפילו פרסי חמת. התנבת את האומן 17? כן, וואלה, גם את השנדליר, אתה מכיר את השנדליר, נכון? אתה יודע שזה יחזיק זמן כל כך הרבה מהארץ.
וואו, לא תיארתי לעצמי עד היום, עד היום, עד היום. שאת ההוסטל שעשית בנמל, מטורף. נכון. הנה, זה למשל משהו ש... איך שהקליינט התקשר אליי, אמר לי, תבוא לנמל, בדרך לנמל, והבנתי מה הולך להיות שם. אמרתי, הנה, נמל, קונטיינרים, וזה יצא פרויקט מאוד מעניין, מאוד מאתגר. מה החלום הבא? ריזורט מדברים, משיקה, נגיעה בים. אם לא הייתם... אם לא הייתי מעצב, וואי, אני אוהב לרקוד, אז כנראה רק דן. באמת? כן. דן?